אולם הפעם אני רוצה לדבר, לתת נקודת מבט על אחת מהנחות היסוד של התודעה האנושית, והיא העניין של הקשר שיש בין סיבה לתוצאה. ואני אסביר את העניין. כל העולם שלנו, כולל כולו, מורכב מעניין של סיבתיות, סיבה ותוצאה. יש אירוע מסוים שהוא מוביל לאירוע אחר. לכל דבר בעולם יש סיבה. כאשר האדם לא מבין מה הסיבה של הדבר, הוא אומר הדבר הזה זה אקראי. למה? כי הוא לא מבין מה הסיבה של הדבר. כאשר קוראים כמה אירועים שאדם לא מצליח להבין מה הסיבה של הדברים האלה, קוראים, אומר הדבר הזה אקראי. אבל בעיקרון, לכל דבר בעולם יש סיבה, יש איזה מסובב. אתה רוצה משהו, זה בגלל שמשהו גרם לך לרצות את זה. אתה עושה משהו, זה בגלל שרצית את הדבר הזה, וכו' וכו'. העניין הוא שלכל דבר, לדוגמה, נגיד עכשיו אנחנו ניקח נייר, נשרוף אותו באש, הנייר יישרף. מה התוצאה שהנייר שרוף? מה הסיבה ששרפנו את הנייר? האש היא הסיבה של שריפת הנייר. והעניין הוא, מי שהתבונן היטב על הדבר הזה, ובדבר הזה תלוי הרבה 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 דברים לגבי איך שהאדם מתייחס למציאות שלנו. ומי שהתבונן על העניין הזה לעומק יראה שכל עניין הסיבתיות בעולם, דיינו, כל מה שהאדם מרגיש שזה קרה בגלל הסיבה הזאת וזה קרה בגלל הסיבה הזאת, זה לא יותר מאשר תחושה. עכשיו, אני לא אומר שהתחושה הזאת לא קיימת. כן, האדם מרגיש שזה הסיבה של הדבר הזה, והדבר הזה גרם לתוצאה הזאת. אני לא מתווכח על זה שאנשים מרגישים את זה. אבל אדם צריך להתבונן ולנסות להסתכל, האם זה שאני מרגיש שהדבר הזה קרה בגלל הדבר הזה, האם זה מחייב שבאמת הדבר הזה קרה בגלל הדבר הזה? או שאולי זה שאני מרגיש את הדבר הזה, זה די לא אומר שזה באמת ככה. ואיך אפשר להתבונן על הדבר הזה? איך אפשר באמת לדעת מה האמת? העניין הוא די פשוט. מי שהתבונן על עניין הסיבתיות, על התחושה של האדם, של רצף האירועים, שכל אירוע יוצר את האירוע שבא אחריו, מי שהתבונן על הדבר הזה יראה שאם כל המציאות כולה הייתה קיימת רק רגע אחד, ברגע אחד של מציאות, נניח שכל המציאות, נפרוס את כל רצף האירועים של ציר הזמן, וניקח רק רגע אחד של המציאות, ונגיד שכל המציאות כולה היא רק רגע אחד של ציר הזמן. האם ברגע אחד של ציר הזמן, האם שייך לומר שיש משהו שהוא הסיבה של משהו אחר? האם שייך לומר שיש דברים שהם תוצאה של משהו אחר? לא שייך, למה? כי כל המציאות כולה קיימת רק רגע אחד. כל דבר הוא הסיבה של עצמו, אין לו שום סיבה, הוא גם התוצאה וגם הסיבה, הוא רק תוצאה, הוא רק סיבה. אבל אין לנו שום דבר שהוא יותר סיבה או פחות תוצאה מדבר אחר. זאת אומרת, אם כל המציאות כולה הייתה קיימת רק רגע אחד, לא היה שייך להגיד שיש משהו אחד שהוא סיבה ומשהו אחד שהוא תוצאה. כי ברגע אחד מה שייך סיבה ותוצאה? לא שייך סיבה ותוצאה. אם אנחנו לדוגמה נתבונן, נדמיין לצורך העניין את הרגע הראשון של ציר הזמן, את האירוע הראשון ברצף האירועים. ולמי שקשה לדמיין את האירוע הראשון ברצף האירועים, כי באמת אי אפשר לדמיין את האירוע הראשון, כי הזמן ממשיך תמיד אחורה, כי תמיד יש משהו לפניו, אז אפשר לצורך העניין לדמיין שהאירוע הראשון הוא בעצם היווצרות הזמן. לצורך העניין אפשר לומר שהאירוע הראשון של כל האירועים הוא האירוע של היווצרות, של היווצרות האירועים, של היווצרות האפשרות שתהיה אירועים. זאת אומרת, אפשר לדמיין את כל רצף הזמן, ולדמיין לצורך העניין אירוע שבו נוצר הזמן. ועכשיו השאלה נשאלת היא, האם ברגע הראשון של רצף האירועים, האם שם יש סיבה לרגע הזה, יש סיבה לרגע הזה? האם ברגע הזה, האם הרגע הזה הוא בעצם תוצאה של רגע קודם, כי לפניו אין שום דבר? מה שאני בעצם בא לומר, שכל העניין של הסיבה בתוצאה, זה תחושה שיש לבני האדם, אבל התחושה הזאת היא לא תחושה מחייבת, ואני אתן את העניין הזה מאוד, מאוד כיוון. וכפי שרק אמרנו שצריך לזכור, אם יש אירוע שהאדם חושב שהוא מבין למה זה קרה, הוא אומר שיש סיבה, ואם הוא לא מבין למה זה קרה, הוא אומר שאין סיבה. אבל זה שאתה לא מבין למה זה קרה, זה לא אומר שאין סיבה. וזה שאתה חושב שאתה מבין למה זה קרה, זה גם לא אומר שזה הסיבה. כי יכול להיות שיש אולי סיבה אחרת שאתה לא מודע אליה. ומה שנדמה לך שזה הסיבה, זה בכלל לא הסיבה. אולי זה לא קורה בגלל ש, אלא זה אולי קורה בכלל למרות ש. זאת אומרת, זה שהאדם בטוח שהנייר, שהאש שורפת את הנייר, אולי זה בכלל משהו אחר ששורף את הנייר, ובמקרה יש גם אש באותו רגע. מי החליט? ובכל מקרה יש פה עוד משהו שצריך לשים לב אליו, והוא
שמי שיתבונן בעינה נראה שכל הרגעים של המציאות הם רק אפשרי המציאות, הם לא מחויבים. מה זאת אומרת? האדם מניח המון הנחות יסוד, ואחת מהנחות היסוד של האדם זה שהמציאות צריכה להמשיך להיות כפי מה שהיא. זאת אומרת, לא יצויר, נניח שכדור הארץ היה משנה את מהירות הסיבוב שלו, נניח שהשמש הייתה זורחת באופן אקראי, שפעם היא זורחת, פעם היא לא זורחת. נניח שפעם יש לך פעם בשבוע היא זורחת, שלושה ימים היא זורחת רצוף, אחר כך היא לא זורחת וכו' וכו'. כאשר האדם היה הולך לישון בלילה, נניח שהיה חושך, האם הוא היה יכול להגיד מחר תזרח השמש? לא, אתה לא יודע אם מחר תזרח השמש. למה? כי אתה כבר רגיל לכך. שאתה לא מבין את מנגנון הסיבתיות של זריחת השמש. זאת אומרת, אם אתה לא מבין לפי מה השמש זורחת כן או לא, אז אתה לא יודע מראש שהשמש תזרח גם מחר. אבל בגלל שהשמש זורחת כל יום באותו רצף, לכן אתה אומר, כן, אז השמש תזרח גם מחר. אבל השאלה הנשאלת היא, האם באמת יש דבר כלשהו בעולם שמחייב את המציאות להתנהג בעוד רגע כפי מה שהיא כרגע? האם יש משהו שמחייב את המציאות, את העולם שלנו, את היקום שלנו להיות קיים בעוד רגע? הרי לפי אלה שאומרים שהמקום והזמן נבראו, וגם אלה שאומרים שהם לא נבראו, שהם תמיד היו קיימים, אבל בהנחה שהמקום והזמן נבראו, האם יש משהו שמחייב את המקום והזמן להמשיך להיות קיימים בעוד רגע? מי החליט שהם יהיו קיימים באותו רגע? הרי כמו שיש מקום וזמן, יכול להיות שגם לא יהיה מקום וזמן. אז מה מחייב את המקום והזמן להיות קיים כל הזמן? ומה מחייב את הדבר הזה? יכול להיות שברגע הבא, לדוגמה, לא יהיה יותר מקום, פתאום המצב יחזור לקדמותו, כמו לפני שהיה מקום וזמן. האם מישהו יכול להתחייב שלא? אפילו שהאדם עצמו קיים, שהאדם אומר, אני ואני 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 ואני. האם האדם בכלל יכול להתחייב שבעוד רגע הוא בכלל ידע שהוא עצמו קיים? אולי הוא פתאום יהפוך להיות רובוט לחסר תודעה. מי יודע? מאיך אתה יכול? האם אתה יכול להתחייב שאתה עצמך תהיה קיים? אני לא מדבר על חי ומת, כי זה האדם יודע שהוא לא יכול להתחייב. אני אומר אפילו על התודעה העצמית שלך. האם אתה יכול להתחייב לכך שהתודעה שלך, שכאשר אתה אומר את המילה אני, שהדבר הזה ימשיך להיות קיים גם בעוד רגע? האם אתה יכול להתחייב על כך? אין לך שום דרך להתחייב על כך. מי שיתבונן היטב יראה שלמרות שהאדם בטוח, אבל אני אתן עכשיו עוד דוגמה. נגיד לדוגמה שבן אדם לוקח נייר וקורע אותו. עכשיו, היה לנו נייר שלם, ועכשיו יש לנו נייר קרוע. עכשיו נשאל, מה הסיבה שהנייר הזה קרוע? כי האדם קרא אותו. אבל עכשיו נשאל את האמת. האם זה שהאדם קרא את הנייר ברגע הקודם, האם זה מחייב את הנייר ברגע הזה להיות קרוע? זה לא מחייב. כי למרות שהוא קרא את הנייר, עדיין תיאורטית במדע הבידיוני, לא משנה שנקרא לזה מדע בידיוני, אבל עדיין תיאורטית יכול להיות מצב שפתאום הנייר יחזור לרגע הקודם. זאת אומרת, הרגע, ועכשיו נלך יותר מזה, נגיד לדוגמה שניקח נייר קרוע, נגיד שאני נשים פה יד עם חמש אצבעות, עכשיו היד הזאת היא עוד פעם עם חמש אצבעות. למה עם חמש אצבעות? כי ברגע הקודם הייתה עם חמש אצבעות. למה? כי ככה נולדת עם חמש אצבעות. אבל האם זה מחייב? האם תיאורטית יכול להיות שפתאום תהיה פה עוד אצבע שישית? האם זה יכול להיות? יכול להיות. זאת אומרת בעצם שכל מי שיתבונן היטב לעומק יראה שכל רגע של מציאות הוא רגע שקיים בפני עצמו. ואני אחדד ואדגיש, הרגע הקודם אתה רק מרגיש שהוא הסיבה של הרגע הזה, אבל הרגע הזה הוא רק אפשרי המציאות, כי הסיבה היא לא מחייבת את התוצאה. כי ברמת העיקרון, ברמת הפוטנציאל הכללי של המציאות, הסיבה יכולה להוביל לתוצאה הפוכה. בדיוק כמו שהאסור, בדיוק כמו שהיד הזאת היא עכשיו עם חמש אצבעות, בדיוק באותו רגע עכשיו היא יכולה להיות עם 10 אצבעות, עם 2 אצבעות, בדיוק באותו מידה יכולה לא להיות פעד, בדיוק באותו מידה פתאום אני יכול להיעלם והכיסא הזה יהיה ריק. האם מישהו יכול להתחייב שלא? אין אפשרות להתחייב. מה שאני בעצם מה לומר, שזה שהאדם מרגיש שהרגע הזה הוא המשך של הרגע הקודם, זה עדיין לא מחייב שזה באמת ככה. זה לא יותר מאשר תחושה. עכשיו, יש בזה המון היבטים, אבל האדם צריך לנסות לחפש את האמת. האם באמת הרגע הזה הוא המשך של הרגע הקודם? או שאולי הרגע הזה הוא רגע חדש לגמרי, וגם התחושה שיש לי, שיש לאדם, שהרגע הזה הוא המשך של הרגע הקודם, אולי גם הדבר הזה עצמו, גם הוא בכלל דבר שנוצר ברגע הזה. ובכל מקרה, הנקודה היא מאוד פשוטה. האדם צריך להתבונן על כל ההקשרים של הסיבה תוצאה, ולשאול את עצמו, האם הסיבה מחייבת את התוצאה?
ברמה הלוגית הרציונלית, או שאולי יכול להיות שלמרות שיש סיבה, התוצאה עדיין יכולה לנוע בטווח של הפוטנציאל האינסופי של המציאות, שהוא לא משתנה אף פעם. ומאחר שאדם מבין שמצד האמת התוצאה תמיד יכולה להיות בפוטנציאל אינסופי, אז הוא מבין שהתחושה של הסיבתיות ברמה מסוימת היא לא, ישר, היא לא יותר מאשר תחושה. ושיהיה לכולם המשך יום של הבנת מציאות אמיתית. תודה.